שלום לכולם, שמי פנינה מחברת פיזי פרוג'קט. בסרטון זה אדגים כיצד לעצב את תצוגת הטיימליין ב-MS פרוג'קט 2013. באמצעות מיקום העכבר באזור הטיימליין ובחירה בסרגל פורמט, יתגלה סרגל שלם שמאפשר לבצע עיצוב של הטיימליין. טקסטיילס מאפשר עיצוב גורף לפי רכיבים. לדוגמה, בחירה בטאסק ניים תאפשר לעצב את שם הפעילות. בחירה בטאסק דייט את תאריכי הפעילות. כך יראה הטיימליין לאחר העיצוב. סימון פעילות מסוימת תאפשר עיצוב נקודתי של אותה פעילות. דייט פורמט מאפשר לבחור את מבנה התאריך. בנוסף, ניתן לבחור אם להציג את תאריכי הפעילויות, תאריך נוכחי וציר זמן. כל אלה מתוך לחצן דייט פורמט. ללא סימונים אלה, תצוגת הטיימליין תיראה כך. Detail Timeline מאפשר הצגת הטיימליין עם רמת פירוט גבוהה או נמוכה. ללא פירוט, הטיימליין ייראה כך. Display as bar מציג את הפעילות כבר בתוך הטיימליין. Display as Callout מציג את הפעילות מחוץ לטיימליין. Remove from Timeline מסיר את הפעילות מתצוגת הטיימליין. לסיום, אדגים כיצד לייצא את הטיימליין ליישומים אחרים, לדוגמה לפאורפוינט. Copy Timeline for Presentation, לעבור לפאורפוינט וללחוץ על Paste. חברת פיזי פרוג'קט מתמחה בפתרונות מקיפים, מקצועיים ומותאמים לצורכי הלקוח, הן בהיבטי המתודולוגיות ותהליכי ניהול פרויקטים, והן בהיבט הפתרון הטכנולוגי. פיזי פרוג'קט, הניסיון שלנו, ההצלחה שלך.